שלום. הפרשה, אני רוצה בעזרת השם הערב לנגוע בשתי נקודות, שתיהן עוסקות בחינוך ילדים. אפשר כמובן להשליך מהם גם לזוגיות, אבל חלק מהזוגיות זה גם חינוך ילדים. אחת מהפרשה ואחת מההפטרה. אז נתחיל כסדר, נתחיל מהפרשה. כאשר האורחים באים אל אותם מלאכים, האורחים באים לאברהם אבינו, אז יש פה פירוט מעניין של אברהם. יש פה איזה חלוקת תפקידים. רוצים להספיק כמה שיותר, אז וימהר אברהם רואה לה אל שרה, ויאמר מהרי שלוש שאים קמח סולת לושי ועשי עוגות. כלומר, העוגות זה אחריות של שרה. אחרי זה ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר אח וטוב, ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. הבשר זה אחריות של הנער, חזר אומרים שהנער זה ישמעאל. אחר כך אברהם ויקח חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה ויתן לפניהם. לא כתוב מי עשה את החלב ואת החמאה, כנראה זה כבר היה מוכן, ואברהם מגיש את הכל. מה הטעם לפירוט הזה? למה לא כתוב סתם? ויקח אברהם עוגות וחלב וחמאה ובין בקר ויתן לפניהם. הם ברור לכולנו שהוא לא הוציא את זה מהמקפיא ושם במיקרו והגיש להם, כן, ברור שהוא עשה את זה לכבודם. אז למה צריך להגיד, שרה עשתה את זה, והנער עשה את זה, והכל. אז האמת היא שלמה שרה עשתה זה די ברור, מכיוון שאם יש משהו שאברהם לא הגיש זה עוגות, למרות ששרה עפתה את העוגות. חז"ל אומרים שקרה נס, ושרה פרסה נידה, והבצק נטמע, ובבית אברהם הקפידו לא לאכול דבר תמיד, אז את העוגות לא הגישו. כלומר, זו אמירה נסתרת שמספרת שעוד לפני, שהמלאכים באים ואומרים כעת חייב לשרה בן, משהו פיזיולוגי כבר משתנה אצל שרה, משהו פה מתכונן לבשורה הגדולה הזאת. אבל אל הבקר רץ אברהם ויתן אל הנער, רש"י מביא דברי חז"ל, אל הנער זה ישמעאל, לחנכו במצוות. כלומר, התורה מספרת פה שאברהם אבינו הופך את ישמעאל לשותף, על מנת לחנך את ישמעאל לקיים מצוות. זה מעניין, כי החינוך הזה של ישמעאל, הוא יכול להופיע בהרבה מקרים, בהרבה הזדמנויות. למה דווקא כאן, במקרה שלנו, אז באה התורה ומציינת ואומרת שבאמת מחנכים את ישמעאל למצוות. האדמו"ר מטולנה, שיחיה, הוא מביא הסבר מאוד מקורי ויפה. הוא אומר כך, אברהם אבינו ראה שלישמעאל יש נטייה לשפיכות דמים. וכנגד נטייה כזאת, או כל נטייה שיש באדם, אפשר לפעול בשתי פעולות. פעולה אחת זה לשבור אותה. לנסות לשבור את המידה. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, וכנראה גם יותר מעשית, שהיא לא לשבור את המידה, אלא לרתום אותה לעבודת השם. ואברהם אבינו אומר לישמעאל, יש לך נטייה אל שפיכות דמים, זה בסדר גמור, קח את הסכין, ולך ותשחט. כלומר, את הנטייה הקלוקלת שלך, אל תמצא בהשלכת אבנים ובקבוקי תבערה בשער שכם, אלא בעשייה פרקטית של שחיטה, של הכנת בשר. ויש פה מדרגה עוד יותר גבוהה. השחיטה הזאת היא לא רק נתיב חוקי לנטייה קלוקלת שלך, אלא כשאתה שוחט בן בקר לקראת אורחים, אתה בעצם לוקח את אותה נטייה של שפיכות דמים והופך אותה לחלק ממעשה של חסד. אתה הופך אותה לחלק ממעשה חיובי. כלומר, הנטייה הזאת גם פותחת בתוך לבך כניסה לחסד, כניסה לרחמים. וזה בעצם האמירה הגדולה. החינוך למצוות שאברהם אבינו, הוא בעצם גורם לישמעאל להצליח להוציא מתוכו, לקחת את אותה נטייה שיכולה להפך בקלות, לאכזריות ולקלקול, ולרתום אותה אל הטוב, אל הטהור וליפה. אם אפשר להוסיף, יש פה עוד דבר חשוב מאוד. לשחוט זה דבר שצריך הרבה אחריות. זה אומר לוודא שהחלפים, הסכינים הם חלקים, שהכל הלכות השחיטה כדינם, שאין טרפות בבהמה. ואברהם אבינו בא ואומר לנער שלו, אני סומך עליך ב-100%. אני לא הולך לבדוק אותך. כן צורך, כי אני מאמין בך. קח את הסכין, תשחט, תגיש לנו את הבקר. והאמירה הזאת היא אמירה מדהימה, שנותנת המון המון כוח. וילד שמשדרים לו, אנחנו סומכים עליך, אנחנו מאמינים בך,
אבל לא מן השפה ולחוץ, אני יכול לאכול מהשחיטה שלך אחוז. אני יודע שאתה ישר וטוב ואחראי, ואני יכול לתת לך סכין ולדעת שהכל יהיה בסדר, זה לחנכו במצוות, זה הדרך לפתוח את ישמעאל לחינוך למצוות. טוב, זו נקודה ראשונה, שהשלכות אלינו הן די פשוטות. אני רוצה לקפוץ לסוף הפרשה להפטרה, ולראות פה דבר מוזר. יש כלל בהפטרה, אתם יודעים שההפטרה היא בעצם נתקנה כתחליף לקריאת התורה בתקופה שאסור לקרוא בתורה, ואז כנגד שבעה עולים, שכל אחד קורא מינימום של שלושה פסוקים, אז תקנו לקרוא לפחות 21 פסוקים מההפטרה. לפעמים העניין לא שלם, אז מוסיפים פסוקים, ולפעמים העניין נשלם קצת לפני, אז חותכים את זה קצת לפני, אבל בגדול מנסים שיהיו 21 פסוקים בהפטרה. עכשיו, ההפטרה שלנו היא נתונה במחלוקת בין הספרדים לאשכנזים, האם עוצרים לאחר 23 פסוקים, או מכיוון שהמקום, הצירה הזאת היא באמצע המתח, אז האשכנזים ממשיכים לקרוא עוד כמה פסוקים, עוד 37 פסוקים סך הכל. אבל גם אם ניקח את השיטה האשכנזית שזה לא יפה לעצור באמצע המתח, יש פה, אולי נגיד רגע בגדול מה כתוב בהפטרה, יש פה שני מעשי ניסים של אלישע. הנס הראשון זה שבא אליו אישה, ואומרת לו, רוצים לקחת את שני בניי לעבדים, והוא אומר לה, מה יש לך בבית? והיא אומרת לו, אין לי כלום כי אם אסור שמן, ואז הוא אומר לה, תסגרי את הדלת ותצקי שמן, ויהיה לך נס, יהיה פה ריבוי עצום של שמן, והיא מוכרת ומשלמת את החובות וחיה ברווחה עד אז. זה סיפור אחד. הסיפור הזה הוא שבעה פסוקים. לאחר מכן מופיע הסיפור השני, אלישע עובר לשונם, שם אישה שיש לה הרבה הערכה אל אלישע, מערכת אותו על חשבונה, בונה לו יחידה נפרדת, למרות שהוא נמצא פעם או פעמיים בשנה, ואין לה ילדים. ואלישע מברך אותה שיהיו לה ילדים ונולד לבן. ואחרי כמה שנים הבן הזה מת. ואז אלישע מנסה להחיות אותו ולא מצליח. רגע, סליחה, הרסתי. נולד לבן, ואז הבן מת. וכשהבן מת, אז היא הולכת לאלישע, ובעלה רואה אותה שהיא עולה על החמור, והולכת לאלישע, אז הוא אומר לה, לא חודש ולא שבת היום, למה את הולכת לנביא? ותאמר, שלום, לא כמו שאני אשאל, שלום, שלום, תשתוק, אלא שלום, נשון, שלמות, הכל בסדר, לא קרה שום דבר רע. המפרשים אומרים שאם היא הייתה מוציאה מהפה, הילד מת, אז גם הנביא לא היה יכול להחיות אותו, כי ברית כרותה לשפתיים. אז היא אומרת לו, הכל בסדר, היא בוחרת ללכת לנביא, וכאן הספרדים עוצרים. למה הם עוצרים? אז האמירה המחייכת אומרת שהספרדים יודעים שאם הולכים לרב זה כל כך יסתדר, אז בסדר, לא צריך לדעת מה קרה, הוא בטח יעשה איזה נס והכל יסתדר, זה בסדר גמור, אפשר להמשיך במוסף, ללכת לצ'ונט ולחמים ולהיות רגועים והכל יהיה בסדר. אבל הסיבה הטכנית היא שכבר גמרו 23 פסוקים, אתה כבר גלשת שני פסוקים מעבר למותר, מה אתה עוד רוצה לעשות? האשכנזים כמובן אמרו, רגע, אתה תגמור את הסיפור, חנה נביא, מה קרה? בואו נגמור רגע את הסיפור, היא באמת הולכת לנביא, הנביא מנסה לאחד את, את הילד, ולא מצליח. הוא שולח שליח וזה לא מצליח. ואז הוא בא בעצמו, והוא גם לא מצליח. עד שהוא שוכב על הנער וגוהר עליו שבע פעמים והכל, ואז הנער חי והוא מחזיר אותו לימו. ואני רוצה לשאול שתי שאלות. אחת של הטכנית. גם לספרדים וגם לאשכנזים, הרי הקישור לפרשה הוא מאוד ברור. יש פה הכנסת אורחים בהתחלה של האישה את אלישע. אחר כך יש פה ילד שלא נולד, ואז הוא נולד. ואצלנו בסוף הפרשה יש את העקדה, אז הוא עומד למות. וגם שם הוא עומד למות, בסוף הוא חי. זו הקבלה מאוד מאוד מתאימה לפרשה שלנו. אבל תחילת ההפטרה שמדברת על אותו אסוך שמן, זה לכאורה לא קשור לפרשה בכלל. עכשיו, לא רק זה לא קשור לפרשה, זה גם מפריע לסיפור מרכזי. היה עדיף לכאורה להוריד את שמונת הפסוקים הללו, ולהוסיף פסוקים מהסוף, לקבל את התמונה הכללית של הסיפור, בצורה מלאה יותר. וגמרנו גם לספרדים, גם לאשכנזים, מה הצורך בנס הראשון של אישה עשה, שהוא לכאורה לא קשור לפרשה, והוא לא שייך פה. אני, בשביל לענות על השאלה הזאת, רוצה להתייחס לפירוש שהרב סמט מבין, ולהרחיב אותו טיפה. הוא מביא אותו על הסיפור השני, אני רוצה גם להשליך אותו בהקבלה לסיפור הראשון.
הרב סמט מציב שאלה מאוד מאוד עקרונית, איך יכול להיות שנביא שברך את האישה שיוולד לבן, והקדוש ברוך הוא הסכים על ידו ונולד לבן, איך יכול להיות שכמה שנים אחרי זה הבן הזה מת? תחליט, אם יש לך כוח לתת חיים לילד, אז למה זה מפסיק? עכשיו, מה שמדהים זה שהאישה חוזה את זה מראש, והיא אומרת לו, תקשיב, אל אדוני איש האלוהים, אל תחזה בשפחתך. כלומר, היא קוראה לו איש האלוהים, תכף סתם מאוד ברצינות, אבל היא אומרת לו, אל תשקר לי, איך איש האלוהים ישקר? אבל היא אומרת לו, אל תשקר לי, היא אומרת לו, אל תחזה לי, כמו מעיין אכזב, כלומר, אם הקדוש ברוך הוא נותן חיים, אז זה חיים נצחיים, עד כמה שהוא קוצב, אבל אתה נותן חיים, כשאתה נותן חיים, מי יודע אולי זה יתפסק מהאמצע? אז תראה, אם זה הולך להיות כמו מעין אכזב, שזה יתחיל ויגמר, אז אל תעשה לי את זה. אני מעדיפה בלי. אבל אם אתה נותן, תן מרצינות. אז היא מראש צופה את הבית, והנביא אומר בסדר, והוא נותן חיים, ובכל זאת הם נפסקים. למה זה קורה? מה העניין? גם אחרי זה קשה להבין. אם הקדוש ברוך הוא החליט לאפשר לאלישע להחזיר את הנער לתחייה, אז למה בפעם הראשונה שהוא שולח שליח זה לא קורה? וגם כשהוא מגיע בעצמו זה לא קורה, רק אחרי הרבה מאמץ, מה יש פה? יש פה איזו אמירה כזאת. והרב סמט מציע הצעה מדהימה. היא לא מפורשת בפסוקים, אבל היא צועקת מהפסוקים. לאדם נולד ילד. הילד הזה נולד אחרי עשרות שנים של עקרות. הילד הזה נולד אחרי הרבה הרבה תפילות ובקשות, ובסוף בא הנביא ונותן ברכה והבטחה, והילד הזה נולד. האם ניתן לו חינוך רגיל, או נבקש בשבילו את הבסט? האם בסוף יום הלימודים נשתדל לקחת לו עוד איזה מורה שילמד אותו, כי הוא ילד מיוחד? דרך אגב, לא חייבים להיות כזה ילד מיוחד. אני ראיתי סיפור של מוהל שקיבל טלפון מאבא, הוא לא מתרגש, נולד לי בן, אם תוכל לבוא, אמרו לו בשמחה, טעמים, אבל הרבה אומרים, תקשיב, זה ילד שחיכינו לו 18 שנה. 18 שנה נתנו לילד הזה. אז מוהל בעצמו התחיל להתרגש, ובבוקר הוא הלך למקווים, עוד יותר כוונות, והגיע לא כדרכם של מוהלים, אלא כמה דקות לפני הזמן, וככה כולו היה בהתכוננות והכל, וכשהיא הסתיימה המילה, אז האבא המאושר ככה עומד, והוא פתאום רואה איזה ילד מושך לו במכנסיים, ואומר לו, אבא, אבא, אמא שואלת, איפה להושיב את שמוליק? אז הוא מסתכל בהפתעה, הוא מגלה פתאום עוד ילד ועוד ילד, הוא אומר, רגע, יש לך ילדים? אז הוא אומר לו, אוקיי. הוא אומר לו, אבל אמרת שלילד הזה חיכיתם 18 שנה, אבל נכון, ולילד הזה חיכינו 12 שנה, וזה 10 שנים, כל ילד חיכינו לו, כל ילד הוא מיוחד. אז אם מסתכלים על זה נכון, אז כל ילד הוא ילד שנולד באופן מיוחד. אבל ילד שנולד אחרי עשרות שנות עקרות, אחרי ברכה של נביא, היינו מצפים שהוא יהיה ילד עם חינוך מיוחד, עם השקעה מיוחדת. מה קורה לילד הזה? אז כתוב פה סוג מפתיע, כשחושבים על זה ככה, כן? ויגדל הילד, ויהי היום ויצא אל אביו ולקוצרים. הילד כבר גדול, אז הוא לא יכול ללכת לבית המדרש של תלמוד התורה, הוא הולך לאבא שלו לקוצרים. ומה עם החינוך המיוחד והעשייה? כנראה שיש פה זוג הורים שהם יראי שמיים גדולים, אבל הם לא מבינים גדולים בחינוך ובלימוד תורה. הם ילד חי איתם. וכאן יש תלונה אל הנביא. אתה לא יכול להעניק חיים וללכת. אם אתה הענקת חיים, אתה צריך להיות גם אחראי על החיים האלה. אם אתה מעניק חיים, אתה צריך גם לוודא שהילד הזה יקבל חינוך נכון. אתה צריך גם לדבר עם ההורים ולתאים לו תוכנית ומה לעשות ולהכווין אותם. אבל הנביא עשה מהם שגר ושכח כזה. הוא העניק ילד והוא הלך. והקדוש ברוך הוא אומר לו, זה לא עובד ככה והילד מת. ואז אלישע עדיין לא מפנים את הבעיה. אז הוא אומר, טוב, אז אני אשלח מישהו שיחיה אותו. ואני עדיין מנותק ממנו. וזה לא עובד. וכשאלישע בא, זה גם לא עובד. אבל אז אלישע עושה מעשה מאוד מאוד מיוחד, 7 פעמים. ויעל וישכב על הילד, וישם פיו על פיו, ועיניו על עיניו, וכפיו על כפיו, ויגהר עליו, ויחום בשר הילד. יש פה לקיחת אחריות מלאה על הילד.
עיניי על עיניך, פי על פיך, ידיי על ידיך, רגליי על רגליך, אני נמצא כולי, כולי איתך. וכשזה קורה, והנביא מפנים את זה, אז הילד הזה קם מתחייה. מעכשיו יש פה לקיחת אחריות גמורה של הנביא על הילד. כן, אם נקביל את זה לחנה, היא מבינה את זה מיד. נולד לילד בנס, אז היא מקדישה אותו להשם. אז לא חייבים להוציא את הילד מהבית ולשלוח אותו לבית המקדש. אבל אפשר להביא כהן מהמקדש, שילמד אותו בבית. לא צריך שילד הזה יסתובב עם הקוצרים, והמקסימום שהוא יצא הוא קוצר. ולכן הנביא מקביל, או מחלקי הפרשיות, הקבילו בין שני סיפורים. הסיפור הקודם הוא סיפור של אישה שבאה מזועזעת אל הנביא ואומרת לו, רוצים לקחת את בניי לבנים. וזה הבנים שלי ואני לא יכולה לוותר עליהם. אבל זה לא רק זה. חז"ל מספרים לנו שזו הייתה אשתה של עובדיה הנביא. ועובדיה היה ירא השם מאוד, והוא מחביא 100 נביאים, 50 במערה ו-50 במערה. ועל מנת לפרנס אותם הוא לוקח הלוואות בריבית מיורם בן אחאב, וכשעובדיה מת, אז אני מקצר את כל הפרטים, אבל בגדול יורם רוצה לקחת את בניו לעבדים. הוא בעצם אומר לאמא, תראי, את גרה במשכנות העוני, ואני הולך לתת לילדים שלך מתנה. הם יגדלו בארמון, הוא רוצה להפוך אותם ליועצים כלכליים שלו, כמו האבא. והיא מזדעזעת מהרעיון שהבנים שלה יגדלו במקום של עבודה זרה, במקום של חינוך מקולקל. זה כל כך מלחיץ אותה, שחזר לנו במדרש, שהיא רצה אל בית העלמין, והיא צועקת, עובדיה, עובדיה, איפה אתה? כי לא היה אז קברים מסודרים, והיא צועקת, עובדיה, עובדיה, איפה אתה? מתגלה לה המלאך האחראי על המתים. אומרת, מי את מחפשת? היא אומרת לו, את עובדיה. אז הוא אומר, יש פה הרבה עובדיה. אז הוא אומר, לא, עובדיה שכתוב עליו, ירא השם. אז הוא אומר, יש פה כמה ירא השם. טוב, ירא השם מאוד. ואז עובדיה מראה לה איפה הקבר, והיא מתפללת. עובדיה נגלה אליה, ואומר, תלכי לאלישע, והוא יטפל בזה. ובעלי המוסר שואלים פה שאלה מעניינת. אותו מלאך מתגלה גם לדוד המלך, וחרבו שקופה בידו לירושלים. חז"ל אומרים שמאותו רגע שדוד ראה אותו, ואומר דוד, זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו, צינה אחזה את דוד מהפחד של המלאך שהוא ראה. דוד המלך, מלך ישראל, נלחם מלחמות השם, גם פיזית, רואה את המלאך הזה ומשתתק מהם. והאישה הזאת רואה את המלאך ומדברת איתו, מדברת איתו, ולא רואה שקורה כלום. למה? כי כל התודעה שלה עכשיו עסוקה בפחד, מה יקרה אם חס וחלילה הילדים שלי ילכו ויקבלו חינוך לא נכון. ומכיוון שכך אין לה בלב מקום לפחד מאוד דבר, אז היא לא מפחדת מהמלאך בכלל, היא לא שמה לב אליו. היא כל אישיותה מלאים דפוסים בפחד של חינוך הילדים. ולכן גם הנביא אומר לדבר מרתק. מה הפתרון שהנביא מוצא? הוא אומר לה, קחי כלים ריקים, תמלי אותם שמן ותמכרי, אבל שימו לב שהנביא מתבטא פה בביטוי מעניין. אני מקריא לכם, הדבר הזה הוא נס, כדאי לעשות אותו כשאף אחד לא רואה, ובאת, וסגר את הדלת. למה? שאף אחד לא יראה, אז מי צריך להיות בחדר? לכאורה רק היא, לא. וסגר את הדלך בעדך ובעד בנייך. אבל הנביא ברור שהאישה הזאת היא לא נפרדת מהילדים שלה. כל הזמן משגיחה עליהם, היא איתם. אז בסדר, כשאת סוגרת את הדלת, אני מבין שלא יכול להיות שתשאיר אותם בחוץ. אז תכניסי אותם פנימה ותסגרי את הדלת. וההקבלה פה בין שני המקרים, האישה הזאת שנלחמת כמו נביאה, כמו לביאה, על חינוך הילדים שלה, לעומת הזוג המבוגר הזה, שהם יראי השם, אבל הם זוכים בגיל מבוגר מאוד לילד, והם לא מבינים כמה הם צריכים להשקיע בחינוך שלו, זה ההקבלה שעושים פה, ולכן הספרדים מפסיקים, אומרים, אל תמשיך הלאה, אל תמשיך להפי אנד, תעצור פה ותבין, יש פה הקבלה בין שני מקרים, יש פה איזו דרישה מאוד מזעזעת, אם אתה תקרא עד הסוף, אז כאילו הכל יסתדר, לא, תעצור כאן ותבין, יש פה דרישה, יש פה אמירה חינוכית גדולה, יש לך ילד, זה לא משנה אם זה הילד היחיד שלך, או זה הילד העשירי שנולד אחרי 18 שנים, אבל זה ילד, זה מתנה מאת השם, אתה צריך להשקיע בו. אתה צריך לתת לו כל מה שאתה יכול. עוד אמירה אחת, אחרונה, שבה אני מסיים. אני לא נוקב בשם, כי אנחנו מוקלטים, ואני לא ביקשתי רשות, אבל שמעתי מאישה גדולה, שיש לה אחריות על כמה וכמה מוסדות חינוכיים, שברגע שהנכדים שלה
התחילו לגדול ולהגיע לגילאי 8-9, היא צמצמה את העשייה החינוכית שלה בחוץ, והתחילה לקחת כל יום נכד או נכדה, ולצאת איתם, לשוחח איתם, לדבר איתם, להתלוות אליה לסידורים, לשבת איתה באיזשהו בית קפה, כי יש דברים שאבא ואמא יכולים לעשות, אבל סבא וסבתא יכולים לעשות באופן יותר מוצלח. לגוע בנכדים, שוב, לא בגיל 16, גם בגיל 16, אבל כדאי להקדים את זה, ולהתחיל לפעול, וזה חלק מהחיות שלנו. לדעת, להצליח, להשקיע בילדים לפעול, לפעמים להשקיע בילד זה לקחת לו עוד מלמד, אם נשקע בילד זה לצאת איתו לטיול או לכדורגל. זה גם וגם. צריך לדעת לתת את שני הדברים האלה, וזה חלק מהאחריות שלנו, שבעזרת השם שבוח הוא יעזור, שנעמוד במחויבות האלה בצורה טובה ונכונה. תודה לכולם, לילה טוב, בשורות טובות. רגע, רציתי לשאול, אפשר לשאול, אמרת שהאישה בסיפור הראשון, שהיא סוגרת את הדלת ואף אחד לא רואה חוץ ממנה ומהילדים שלה, אבל היא כן הולכת ושואלת כלים מהשכנים ומהכל. ובסופו של דבר יש בזה שמן ובסוף היא מוכרת שמן, זאת אומרת, הנס הוא כן מתפרסם לאחר מעשה, זאת אומרת, יש הבדל גדול בין לראות נס לבין לדעת הנס, הרי הנס מתפרסם לכולנו, כולנו שומעים אותו. יש הבדל גדול בין לראות נס לשמוע על נס, דבר ראשון. דבר השני, לא חייב להיות. האישה הזאת יכולה לספר, השגתי שמן, נתנו לי שמן, אני מוכרת אותו עכשיו. אני קניתי ואני, היא לא צריכה לפרט בדיוק. היא אומרת, אני צריכה עכשיו כלים ריקים לחודשיים. יש לכם להשאיל לי? אף אחד לא צריך לדעת בדיוק מאיפה בא השמן. אנחנו במקרה יודעים, אבל השכנים לא חייבים לדעת. יש שכנים שחייבים לדעת הכל, אבל פה לא. טוב. תודה. לילה טוב. תודה רבה. שמחה, הכל טוב לי, טוב.